באמת לא ציפיתי לכך. לאחרי השיעור שלי על הפרשה המזעזעת שהתפוצצה בארץ לפני כמה שבועות, על ההתעללות, קיבלתי, ואני לא מגזים, יותר מ-1,000 תגובות, אימיילים, טקסטים, טלפונים, רובם ככולם מאוד חיוביות, ואני מודה לכם על כך. אבל היה נרטיב אחד שחזר על עצמו שוב ושוב ושוב. אימיילים או מכתבים או תגובות מנפגעים או נפגעות. והיה שם נושא שחזר על עצמו. נערה אחת כותבת אליי שאבא התעלל בה מינית 5 שנים, לא ביקש מחילה, הכחיש את הכל. היא עכשיו כותבת אליי ושואלת אם היא מחויבת בכיבוד אב. בני משפחתה טוענים לה, יש מצווה, כבד את אביך ואת אמך. אתה צריך לבקר אותו, אתה צריך להעריך אותו, אתה צריך לדבר אותו עליו בכבוד. היא אומרת לי, אני נכנס לבית שם, ואני מקבל טראומה, זה טריגר עצום. אבל הם אומרים, מצווה לכבד אב. אתם מבינים, רבותיי? רוצח שרוצה שיעניקו לו פרס נובל על רציחתו. כיבודיו. נערה כותבת עליי. היא עברה התעללות מינית. היא הגיעה לאמא. סיפרה לאמא מה שקרתה. מה אמא אומרת לה? אנחנו מגיעים ממשפחה מאוד חשובה. את מיוחסת. תשתקי. לא לדבר על זה. אברך מטלפן אליי, מצלצל, אומר לי, הוא עבר התעללות בקהילה שלו כמה שנים. לשבת שעברה, הוא שלח את הילד שלו להיות עם סבא, עם אבא שלו. אז לפני שבת צלצל לאבא שלו ואומר, תשמע, בבקשה, בבקשה, לשים עין על הילד במשך כל השבת, בבית כנסת, בבית מדרש, בבית, שאף אחד לא יעיז לנגוע בו במקומות פרטים. והוא אומר לי בכאב, אבא שלי אומר בטלפון, תפסיק עם זה כבר, אתה מבוגר, יש לך 7 ילדים, אתה בן 45, תשכח מזה. אברך כותב לי, הוא בן 50. 40 שנה שהוא משתוקק וצמא, שאבא ואמא יאמינו לו, יפגינו אמפתיה, ירגישו את הכאב שלו. וכהנה וכהנה רבותיי, וראיתי שאנחנו פשוט עדיין לא תופסים. והאמת אני צריך להגיד, שנים אני הייתי אחד מאלה שפשוט לא ידעו ולא הבינו. ולכן כהיום הזה, אני ברשותכם רוצה לבקש מחילה וסליחה. לבקש סליחה מכל אותם אלפי ילדים וילדות, נערים ונערות, בוגרים ובוגרות, אנשים ונשים וטף, שגדלו בביתנו, בקהילותינו, במוסדות חינוך שלנו, ונפגעו בגופם או בנפשם או בשתיים, ברמות או אופנים כאלו ואחרות, עם הידי מורים, מחנכים, מורות, מחנכות, בני משפחה, חברים, מדריכים, מטפלים, רבנים. אני מבקש את הסליחה הזאת בשמי, ובשם רבים מעמיתיי, שאני יודע שגם מרגישים ככה, על כך שהתעלמנו לשנים רבות מהזוועה, ביודעים או שלא ביודעים, ברצון או בשגגה, בגלל טיפשות או אמרצות, בגלל פחד או אנוכיות, בגלל בושה או סתם אדישות, בגלל כל מיני חשבונות ושחיתות, וטמטום הלב וטמטום המוח. אולי יש לכמה מאיתנו הסברים ותירוצים טובים, שונים, משונים. אבל התוצאה הסופית הייתה שהתעלמנו מהייסורים הנוראים, מהבכי השקט של כל כך הרבה נשמות יפות, המסולאות מפז, מתוקות מדבש ונופת צופים, שחייהם הושפעו ואף רוסקו כתוצאה מאותה התעללות שהם חוו
בשנים הכי יפות ונחמדות ותמימות ופגיעות בחייהם. אני כיום הזה רוצה לבקש סליחה מכל אחד ואחת מכם שהושלחו עמוק לתוך בורות חשוכים ואפלים, לתאומות של כאב וייסורי גוף ונפש, ונשכחו שמה לאנחות. בורות עליהם נאמר בתורה, הבור ריק אין בו מים, וחזל אומרים, אבל נחשים ועקרבים יש בו. כמה מאיתנו, רבנים, מנהיגים, מחנכים, הורים, כמו חלפו בסמוך אל אותם בורות של אופה, ובחרו. אולי בשגגה, אולי בזדון, אולי באונס, אולי ברצון, להתעלם ולהמשיך הלאה כאילו כלום. אצל הרבה מאיתנו פשוט לא הייתה לנו הבנה בעומק הפגיעה, על ההשלכות של הפגיעות, שנמשכות לפעמים לאורך 10 שנים ולפעמים לאורך כל חייהם. הרבה מאיתנו לא ידענו, ויש מאלה שעדיין לא יודעים, על הסבל שנערים ונערות אלה עוברים בחייהם, הטראומות, הפחדים, האי-אימון עצמי, רגשי האשמה ובושה שלא נפסקים לרגע, שיכולים לשתק את היצירתיות שלהם, לגזול מהם כל טיפה האחרונה של שמחת החיים. הרבה מהם סובלים בזוגיות שלהם, באינטימיות שלהם, בחינוך הילדים שלהם עצמם, ברגשם לחברה, לאלוקים, לתורה, הכל בגלל הפגיעות האלה. אני והרבה מחבריי, לדאבון ליבנו, מצאנו את עצמנו מעלימים את אוזנינו, מלשמוע את כל דמי אחינו, הזועקים אלינו מן האדמה. ואני יודעתי, היום הוא הזמן שעל כולנו, הורים, מחנכים, ראשי ישיבה, משפיעים, מורי דרך, רבים, מנהלי מוסדות חינוך, מחנכות, מורות, ובפרט רבנים ומנהיגים בישראל, לבקש מחילה מכל הנפגעים והנפגעות. השם הם אנחנו, על אחינו, אשר ראינו צרות נפשו בהתחננו אלינו, ולא שמענו. מה הלאה? חכמינו ז"ל אומרים במסכת יומא, גדולה תשובה היא מביאה רפואה לעולם. זה הזמן לעשות תשובה. זה הזמן להביא שיקום רפואה לעולם. ברשותכם אני רוצה להציע כאן כמה נקודות מרכזיות שנראה לי שיש בהן הכוח להכניס אווירה חדשה, אווירה של תיקון, על הפשעים המחרידים שהשתוללו פה כל כך הרבה שנים ואין פוצה פה ומצפצף. נקודה ראשונה, מודעות. דומני שכיום הזה כולנו מכירים בעובדה שמוכרחים לדבר עם הילדים והילדות בכל גיל בצורה מתאימה ועדינה, אבל בצורה נחרצת ואחראית ורגישה, על דברים שבעבר בפירוש נמנענו מלדבר עליהם עם ילדינו. חשבנו שאין צורך לכך. למה אפילו להזכיר את העניין? היום אין מנוס, אין מנוס, כל כך הרבה שפיכות דמים. מוכרח לדבר לילדים ולילדות על היחס, על הגוף, על קדושת הגוף, על העובדה שאין לאף אחד ואחת זכות על גוף שלך ועל פרטיות שלך. אני אומר לילדים שלי, אם אתה יושב במטבח ואוכל במטבח, בשולחן ואוכל מרק, ויש לך קרה של מרק ואתה לוקח כפית ואוכל את המרק, ופתאום מישהו מכניס את הכפית שלו לתוך הקרה של המרק ומתחיל לכך. זה מתאים? אומרים, לא, זה לא מתאים. זה לא צודק, זה לא פייר. חצית קו אדום, לא עושים דבר כזה. וזה אפילו מרק.
יש בה הגוף שלך מקומות פרטים. הם שייכים שלך, לך. זה מתנת האלוקים לך או לך, שבצלם אלוקים עשה את האדם. ואין לאף אחד ואחת רשות חלילה וחס לחצות את הגבול. ולנגוע ולפגוע במקומות הפרטים. ובפירוש צריכים לספר להם שזה יכול להגיע מכל אחד ואחת. אין אפוטרופוס לעריות. יכול להיות דוד או דודה, יכול להיות בן דוד, קרוב משפחה, אח, אחות, רופא, מטפל, בייביסטר, מחנך, מורה, רבי, ראש ישיבה, משפיע, גבאי של אדמו"ר, גבאי של ראש ישיבה, תלמיד מבוגר בישיבה, בפנימייה, בן אדם מאוד דתי וחרדי, במחנה קיץ, במקווה, בבית המדרש. זה צריך להיות מסר מהדהד על ידי כל אבא וכל אבא, ומסר מהדהד מכל המחנכים ומורים ומורות ומנהלים, ובפרט שלפעמים ההורים הם הבעיה. לפעמים הרי רחמון על אצלן זה אבא שמתעלל מינית בילדיו וילדותיו. ואנחנו מוכרחים לחנך אותם מה עושים פרקטי אם יש סכנה כזו, אם מישהו כן משתדל לנגוע בך. כמובן, הפריוריטי, הבחירה הראשונה זה לברוח, להתרחק. אף פעם לא להיכנס למכונית בלי רשות של אבא ואמא, להיכנס לחדר בודד עם מישהו. אף פעם. ואם ממש אין שום ברירה ואתה תקוע, להרים כל צעקה. ואם ממש אי אפשר, יש פחד, יש חלחלה, אתה תקוע. אף פעם לא לשתוק, מוכרח לספר. ובואו נחשוב לעצמנו שזה לא קורה אצלנו, שזה לא קורה אצלכם. פה בארצות הברית אומרים כל המומחים שאחד מחמישה ילדים או ילדות עוברים איזשהו סוג של התעללות מינית במשך שנות גידולם. המדובר על 20%. לפעמים זה התעללות קשה, לפעמים קל, לפעמים הם חוזרים לעצמם אחר כך, לפעמים לא, אבל בוא לא נקטין את התופעה ולא נקבור את הראש בחול. נקודה שנייה לאחרי מודעות, פתיחות. בהרבה מאוד מקרים, העובדה שהילד, הילדה חשים בושה ולעיתים אשמה בגלל הפגיעות שנעשו בהן, גורמים לנערים ונערות להתכנסות, להסתרה. וזה יכול להימשך שנים ארוכות. הגיע פעם אליי אברך. הוא היה בכלא, הוא היה בצרות צרורות היו לו. הוא היה כבר 35. אנחנו היינו קרובים המון שנים. לקח לו 20 שנה לספר לי על ההתעללות מינית שקרתה לו. ואני הייתי הראשון. הילד מתבייש, הילדה מתביישת. הם מרגישים כל כך הרבה אשמה, ובפרט אם הם נהנו, הרי יש לפעמים הנאה פיזית, הנאה גופנית, וגם חושבים שאף אחד לא יאמין להם. בפרט כשהמתעלל נותן התראות, אומר להם שיחסל כל בני המשפחה, יהרוג את אמא, יהרוג את אבא, להפך הוא אומר, אני אתן לך פרסים הכי יקרים עבור הילד, זה חלום. בפרט אם הילד מגיע ממשפחה שאין שם קירוב, והילד משתוקק לאיזה תשומת לב. הילד עכשיו נעשה בוגר, גדל ביחד עם הפגיעה, והיא הופכת להיות חריפה ומדממת שבעתיים בנפשו פנימה. במקרים מסוימים הוא מגיע לידי ריסוק מוחלט של האפשריות לחיות חיים מלאים ובריאים. אנחנו מוכרחים לחנך את ילדינו לפתיחות, לתן לכל ילד וילדה את מקסימום תחושת הביטחון, לדבר, לשתף, לחלוק בצורה הכי גלויה והכי אמיתית, בלי כל שמץ של שיפוטיות, בלי כל שעה שאנחנו נבקר אותם, אנחנו לא נאמין להם. זה חייב להיות התשתית הכי יציבה, שכל ילד מרגיש ביחס להוריו ולבני משפחתו, הם יהיו שמה בעבורו ויהי מה.
והיו המעשים שנעשו פה אשר יהיו, אנחנו נעמוד איתן איתך, נאמין לך, נחבק אותך, לא נשפוט אותך, ולא נאשים אתכם. זה מגיע מדיבורים, מיחס, מאימון, שבונים לא רק מדיבורים, אלא מכל שפת הגוף שלנו, מהדרך שאנחנו מתייחסים לילדים והילדות, אבל הם צריכים לדעת שהם יכולים והם מוכרחים להיות פתוחים איתכם. נקודה שלישית, בריאות וקדושת הגוף. אסור לנו לדבר על הגוף במונחים של ריחוק, כאילו שהגוף הוא מוקצה, מוקצה מחמת איסור, מוקצה מחמת מיוס. בספר הזוהר כתוב, גופה דילהון קדישה. הגוף שלך זה קודש. הרב המגד ממזריץ' כתב מכתב לבנו, רבי אברהם המלאך, הוא כתב ביידיש, הקלן הלכלן, גוף איזה גרויס הלכלן לנשמה. נקב קטן בגוף הוא נקב גדול בנשמה. איך אמר רבי שמחה בונה מפשיסחה, בראשית ברא. הדבר הראשון זה ברא, בריאות הגוף. איך אומר הבעל שם טוב? כי תראה חמור שונאך, רובץ תחת מסעו, וחדלת מעזוב לו, עזוב תעזוב עם הפסוק בפרשת משפטים. הוא אומר, לפעמים אתה מסתכל על החומר שלך, על חמור, על הגוף שלך, והוא נראה כמו שונא שלך, רובץ תחת מסעו, לא מעוניין במסע של התורה, של המצוות. חדלת מעזוב לו, אולי תתכחש לצרכי הגוף. תתעסק בסיגופים הגוף, תקבור את הגוף, תסתכל על הגוף כאילו דבר מאוס, אומר הבעל שם טוב, לא בזו הדרך תשכון אור התורה והלכות בתוכך, עזוב, תעזוב אמו. מי לנו גדול מהרמב״ם, הנשר הגדול רבינו משה בן מאמון כתב ביד החזקה בהלכות דעות פרק רביעי, היות הגוף בריא ושלם מדרכי השם הוא. תשמעו המילים הרמב״ם, הלשון הזהב של הרמב״ם. הגוף בריא ושלם מדרכי השם הוא. נכון, לגוף, לא, לגוף ישנם לא מעט יצרים ולפעמים התמכרויות ותאוות שיש לנו להתגבר ולשלוט עליהם, לנתבם למקום בריא, למקום קדוש. אך בו זמנית אין לנו שום סיבה להרגיש נבוכים בגוף הזה. בריאות הגוף היא לא מילה גסה, היא חובה קדושה, היא חלק מעבודת השם, כמובן לפי גדרי ההלכה. פיתוח נכון של ההיבט הזה עשוי לשפר משמעותית את ההרמוניה הנכונה בין גוף לנפש, ולאפשר לכל הצעירים אצלנו להיות יותר מודעים לגוף שלהם ולזכותם בהגוף. זה אמור במיוחד בתקופתנו לפני ביאת המשיח. הנביא זכריה אומר על משיח, אני ורוכב על החמור. כותבים חכמי החסידות, חמור זה אותיות חומר. הגילוי של הגאולה יהיה על החמור. משיח יתגלה באמצעות החומר, באמצעות העולם הפיזי, באמצעות הגוף. עידן הגאולה בהשקפת היהדות זה לא עידן של פירוד בין הנפש והגוף. זה תקופה של חיבור, של מיזוג בין ארציות ושמיימיות, בין עליון ותחתון, בין הרוחני והפיזי, בין הנשמה והגוף, בין המוח והלב, בין הפנימיות והחיצוניות. לגלות את האחדות וההרמוניה הנפלאה בתוך הנפש ובתוך הגוף. בספרי הקבלה והחסידות כתוב שבזמן המשיח הנשמה תקבל השראה וגם תזונה מתוך הגוף, והלא דבר הוא. בתקופתנו אנחנו צריכים לחנך את ילדינו וילדותינו שהנשמה והגוף יחדיו ילכו למלות את רצון הבורא מבלי שימצא בו ראש וסוף, כי שניהם הם אלוקים, הם קדושים, הם מזוכחים, הם עדינים והם נפלאים. אז ממודעות מגיעים לפתיחות, לבריאות, ועכשיו לביקורתיות. לצערנו, הרבה מאוד מהמקרים נעשים על ידי אנשים
ולפעמים נשים, שנמצאים בעמדות של כוח והשפעה, אפילו בתוך מסגרת חינוך. במקרים שכאלה מנצלים הפוגעים את מעמדם הסמכותי על מנת לבצע את אותן פגיעות. זאת מציאות שמחייבת אותנו כהורים, מחנכים, רבנים, מורי דרך, מנהיגים, הוגי דעות, לחנך את עצמנו וילדינו ליותר ביקורתיות, להבין שהעובדה שפלוני יושב בעמדה מסוימת, אנחנו משפועים ממנו, הוא מפורסם, הוא גאון, הוא אמן, יש לו ראש גדול, סופר מוצלח, איש מקסים. אין בקשה לעצמה לקדש ולהצדיק את כל מה שהוא עושה. ואנחנו מגיעים עכשיו לנקודה חמישית, הצורך ליצור פורם רציני. אנחנו צריכים באמת פורם רציני ואחראי שכל נער ונערה, בחור ובחורה, איש או אישה, אבא ואמא, רב מנהל, ידע שפה במקום הזה השליטה לא תינתן למושחתים. פה לא תהיה שחיתות ופוליטיקה, לא ייתנו כיסוי למישהו כי הוא ממשפחה חשובה, ממעמד חשוב, כי יש לו קשרים עם כל העליתות. אלוקים יהיה בעל הבית בפורום הזה. המוטו שלהם יהיה ארץ, אל תכסי דמי, אל יהי מקום לזעקתי. הזעקה של הנפגעים והנפגעות לא תקבר באדמה, תנסר בחללו של עולם ויגרום לכולנו למגר את הרוע. הרי נערה שנפגעה, לאיפה היא צריכה לבוא היום? איפה היא צריכה להתלונן? היא תבוא לאנשים חשובים, אפילו רבנים, מנהלים מוסדות, הורים מסורים, והרבה יגידו, עוד שנתיים זה שידוך, מוטב שתשקטי, לסתום את הפרה, עוד שנתיים תקבלי שידוך מקסים, משפחה מקסימה, ילדה מקסימה, תשתקי, כל יהיה יפה. היא עוברת משבר, מתחילה לחתוך את ידיה, מפסיקה לאכול, מורידה משקל, משתיקה הכאב הנורא עם סמים. האם ידינו לא שפכו את הדם הזה? לאיפה ההומללה הזו צריכה ללך? לפעמים אמא יודעת, אמא אמרה לי, היא יודעת שיש כאן סיכון בשביל הבת שלה. מה היא צריכה לעשות, היא אומרת לי? לבודד את כל המשפחה? כולם יצעקו עליי במחקולת. מסור! על האחים שלה בבית ספר, בתלמוד תורה, בחדר, מישהו יצעקו, מויסרי, מויסרי, מויסרי. הרי זו חלום בלעות. הנערה הזו נרצחה נפשית. אחר כך היא נהפכת למסור, לרוצח, למתעללת, למזיקה, לשפכת דם. זו עובדה, הרבה הגיעו לספר במשך השנים. נערים, נערות, צעירים, צעירות, מבוגרים, מבוגרות, נדחו בשתי ידיים. נערה מספרת לי, כותבת לי, אני הגעתי לספר. אמרו לה, זה לא קורה אצלנו. זה לא קורה אצלנו, זה סתם הגזמה. פעם אמרו לה, היה פעם אחת, נו, יש לי יצר הרע, מה את רוצה? יש ביטוי במסכת יומה וברמב״ם על השעיר לעזאזל. דחייתו זוהי שחיטתו. אני אומר לכם, כשמתחים נער או נערה, זה ממש שחיטה שנייה. לא מספיק השחיטה הראשונה עברו, עכשיו עוברים שחיטה שנייה. דחייתו לעזאזל זוהי שחיטתו. פיקוח נפש ממש להעמיד בתוכנו פורום אמיתי ועידה אמיתית. אנשים ונשים רציניים, יראי שמיים, מנוהלת בידי בני אדם בלי חטא, בלי אג'נדס, עם מורי הוראה שמקדשים חייהם לקיום הפסוק בישעיהו ולהזעקה הגדולה של הנביא, איכה הייתה לזונה קריה נאמנה, מלאתי משפט, צדק ילין בה, ואתה מרצחים. פורום שכולל טובי המומחים בתחום זה, הן מצד הפסיכולוגי והרגשי והטיפולי, הן מצד המשפטי. ואם צריך פרסום, צריך פרסום. מישהו מסתובב עם אקדח. הורג ילדים, הורג ילדות. מפרסמים? כן, מפרסמים.
הם צריכים ללכת למשטרה, הולכים למשטרה בלי חטא. אבא אחד כותב לי, הוא לא יכול לפרסם מי התעלל בבנו 3 שנים, כי זה יפגע במשפחה של המתעלל. תנה טובה, מגיע מרחמנות, אומר, הילדים שלו מסכנים. אני מבין את זה טוב מאוד, אבל אני שואל שאלה טובה. הוא מסתובב עם סכין ביד. כל שבוע הוא פגש עוד ילד ורוצח אותו, לכן צריכים לצורך עוד 20 ילדים. הרצחת וגם ירשת, הוא רוצח ואני צריך להלים את שמו כדי להגן על הירשים שלו. איפה הצדק? איפה יראת שמיים? איפה השכל הפשוט? במסכת סנהדרין פיתת אומרים חזל, 4 צריכים הכרזה. למה? כי התורה אומרת אצלם למען ישמעו ויראו. ואני שואל אתכם, החכמים שכחו על חילול השם? איך אפשר להוציא את הזבל בחוץ? להכריז בכל קהילה על הפושעים האלה? חכמים, החכמים הבינו. זה קידוש השם הכי גדול. להגיד בפני כולם שאנחנו לא מפחדים להסתכל על השלדים והשדים שבתוכנו. אנחנו לא מפחדים להקיא את העוול, את הפשעים, את השחיתות, את הנרסיסיזם, את השקרים, בפרט כשהם עטופים באצטלה של קדושה ודת. בואו נדבר האמת. הייתה כאן עיוות גדולה הרבה שנים. הרבה מאיתנו התחנכנו בשם המושג של קידוש השם, שאצלנו הכל צריך להיראות יפה לכולם מבחוץ. איך פירשנו חילול השם? חילול השם פירוש שהזבל לא יראה אף אחד מבחוץ. מבחוץ, הקהילות שלנו צריכים להיראות הכי יפה, וזה יפה מאוד. אבל מה קרה לכל הזבל? נשאר בפנים, ואנחנו הענקנו רשות שזה יעשה חורבנות בנפש ילדינו. אנחנו חיללנו את המושג של קידוש השם וחילול השם. הענקנו לעצמנו ולתלמידינו פירוש מעוות, שקידוש השם פירוש שהכל צריכים לחסות מתחת לשטיח. וכל הפגיעות, בל יירו ובל ימוצא. לא יודעים, לא מדברים, וזה קידוש השם. תסלחו לי. אני חושב שאנחנו צריכים להדיף את הפירוש של בעל התניא. הוא כותב, לא תחללו את שם השם מלשון חלל. חילול השם פירוש לעשות חלל. לא תחשבו שיש מקום פנוי, חלל, בלי נוכחות השם. אין עוד מלבדו. אל תחשבו שהשם לא מסתכל ולא רואה כל מעשה התעללות, כל מעשה של שפיכות דמים וכל מעשה של כיסוי השפיכות דמים. חילול השם זה גם בפנימיות הלב, כשאני מאמין שזה מקום חלל. שהשם לא נמצא ולא רואה ולא מסתכל. איזה קלון לריבונו של עולם שבשם קידוש השם ובשם איסור לשון הרע ובשם איסור הלבנת פני חבלו ברבים אנחנו מרשים שפיכות דמים להימשך. האם יש חילול השם גדול יותר מזה? האם יש קידוש השם יותר גדול מלמגר את האכזריות ואת הרוע, שכולם ידעו שאצלנו לא נסתום פיות של ילדות חפות מפשע ושל נערים מתוקים? אוי לו, אותה בושה או לו, אותה חלימה, שיש חברה שלכאורה מוקדשת כל כולה לחיפוש האמת, והיא נהפכת למקום שבו האמת נעדרת. וברשותכם, תרשו לי לדבר רגע לאלה שמתעללים, לאלה שפוגעים, לאלה שיש להם דחף לנגוע בילדים, לנגוע בילדות, לנגוע בנשים או באנשים. אני רוצה להגיד לכם, אתם רוצחים אחרים, אבל אתם גם רוצחים את עצמכם. כשאני שופך דמים של מישהו אחר, אני גם שופך את הדם שלי. שופך דם האדם, באדם דמו ישפך. רחמו על נפשכם. אתם נבראתם בצלם אלוקים. יש לכם נשמה קדושה. אתם ראויים לחיים יותר מתוקים, יותר טובים. לא חיים שאתם יודעים בתוך עומק הלב, שאתם רצחתם נפשות יקרות.
אני מדבר פה לכל הנערים, לכל הבחורים, שמרגישים דחף, דחף להתעסק בדברים כאלה. אל תשפחו דם אחינים, וגם אל תשפחו דם עצמכם. יש בנו, בכולנו, יצרים אפלים. יש בנו, תאמינו לי, כל מיני אימפולסים. הרבה מהם מוזרים, הרבה מהם מכוערים, הרבה מהם משונים, והרבה מהם אכזרים. אבל יש עזר. יש עזר שאתם יכולים ללך לקבל, שלא תגיעו למצב הזה, אפילו אם יש אימפולסים חזקים. ואם כבר עשיתם את הדבר הזה, יש תשובה, יש אפשריות, במידה מסוימת, לבקש מחילה, לשלם פיצויים, לתקן, להודות, להתוודות ולהציל את עצמכם. רחמו על עצמכם, יש מומחים גדולים לכך. תעשו קצת חיפוש ותצילו את העתיד שלכם, ואם יש צורך, תתקנו את העבר שלכם. יש עוד מסר מאוד חשוב לבני משפחה של מתעללים. הכאב הוא נורא. כשחושבים על אישה או ילדים, שאבא הוא מתעלל, ואיך שזה פוגע בהם. זה נורא עצוב. אבל אסור ואסור בתכלית להשים את הנרצחים, את הקורבנות, בזה שראש המשפחה רצח אותם, והטיל כתם כזה על קרוביו. פליז, זו חוצפה נוראה. לא מספיק מה שכל הנפגעות האלה עברו, עכשיו משימים אותם. ותקשיבו, אין אף אחד נורמלי שמאשים בן או בת בחטאי האבא. אין אף אחד נורמלי שמאשים אישה בחטאי בעלה. אבל אלה שמגיעים ובשם של רחמנות מלמדים לבני המשפחה להכחיש את הכל. לא היו דברים מעלום. היה צדיק הדור. ולהאשים את הנפגעות והנפגעים, הם לא חושבים על המשפחה. הם מזיקים למשפחה. הרי כל בן אדם אינטליגנטי יודע שזה צחוק, שזה שקר של שקרים. תאמינו לי, בן או בת של מתעלל, שנעמדים באומץ ואומרים, אני מתבייש במה שאבא שלי עשה. אני בוכה ומקונן על זה שאבא נפל לבאר שחת. אין לי המילים להביא את הכאב, את הצער, את הבושה. אבל אני רוצה להשתמש במצב הזה, ללמוד וללמד, לשמור ולעשות. אני רוצה לראות מה אפשר לתקן, לעשות חברה נורמלית, שפויה, טהרה, נקייה, אוהבת יותר. העם ילטף אותם באהבה, בחיבה, בנאמנות. העם שלנו מאמין בכל ליבו בדברי התורה, ובנים לא יומתו על אבות, איש בחטאו ימותו. העם שלנו מאמין לדברי הנביא יחזקאל, אבות יאכלו בוסר ושיני הבנים תקהנה. ילטפו אותם בחיבה, בהוקרה, בכבוד. אבל שנדבר אמת, שנפסיק להשקר לעצמנו ולכל העולם, ברשותכם. כמה מילים לנפגעים ולנפגעות, בעבר ובהווה. התקופה משתנית. יש תחיית המתים. לא כולנו, אבל הרבה מאיתנו, מתעוררים קצת. מוכנים לראות את האמת, להסתכל עליכם בעיניים. ואני אומר לכם, אנחנו נאמין לכם, אנחנו לא נזרוק אתכם לבור פעם שנייה. אנחנו לא נעשה דחייתו זו ושחיתתו. אבל תדברו, אל תשתקו. תדברו על עצמכם, תדברו על חוויות שעברו אחרים או אחרות. תדברו, תצעקו, אנחנו רוצים ואנחנו נאמין לכם. אבל אנחנו מתחננים בפניכם, תדברו. תגלו את האמת, תנו לנו ההזדמנות. לשוב בתשובה שלמה ולחבק אתכם בנאמנות, בחום, בכנות. אני יודע מתלמידים שלי, מתלמידות שלי, מחברים, שזה לא קל. אצל הרבה מאיתכם קשה פשוט להתעורר בבוקר, לצאת מהמיטה
ולחבוק את היום החדש בשמחת חיים. בפנימיות הנפש שלכם, הרבה מאיתכם מרגישים כיעור, כיעור פנימי ונפשי. האם אני יכול להזכיר לכם סיפור נפלא בגמרא, במסכת תענית דף חוף? הגמרא מספרת, היה תנא גדול, אחד מהחכמים הגדולים, רבי אלעזר בן רב שמעון. והוא חזר מלימוד בישיבה מבית רבו, היה בשמחה גדולה, היה במצב רוח טוב. נזדמן לו אדם אחד שהוא חשב שהבן אדם ההוא מכוער ביותר. וכשהבן אדם הזה אומר לרב אלעזר, שלום עליך רבי, הוא עונה לו, כמה מכוער אותו האיש, יש בך כיעור כל כך עמוק. כל בני עיריך מכוערים כמותך? אומרת הגמרא, הבן אדם הזה אומר לו, אני לא יודע, אבל לך ואמור לאומן שעשה אני, כמה מכוער כלי זה שעשית. רבי אלעזר, בקרדיט שלו, ידע שחטא, הוא עשה טעות מרה, ירד בן החמור, נשתתח לפניו, ואמר לו, מחולי. אומר לה היהודי, אני לא מוכל לך עד שתלך לאומן שעשה אני, ואמור לו, כמה מכוער כלי זה שעשית. בסיפור זה, אני חושב, החכמים זכרם לברכה רצו למד אותנו לקח נפלא. אפילו היה יהודי שרב אלעזר ברב שמעון הסתכל עליו, באמת ראה עליו איזה כיעור רוחני, גופני, פנימי, נפשי. לא יודע בדיוק מה הוא ראה, אבל חכמת אדם תאיר פניו זה גם ההפך. לפעמים רואים על הפנים הרבה. אבל היהודי אומר לו, לך לאומן שעשה אני, לך לאלוקים, יש אומן שיצר אותי, תגיד לו, כמה מכוער כלי זה שעשית. כל שכן וקל וחומר בנידן דידן שכל העין של כיור לא מתחיל, כל אחד מאיתכם ואיתכן צריכות תמיד לדעת שלא שייך כיור אצלכם. יש אומן שעשה אני, אתם ניצר מטעי, מעשה ידי להתבאר, עמזו יצרתי לי תילתי יספרו. כל אחד ואחד מכם נפגעים ונפגעות. יש בו או בה נשמה שהיא חלק אלוקה ממעל ממש, כפי שכתוב בספרים הקדושים. אתם הגילוי של אור אינסוף בעולמנו, כשם שאי אפשר להחריב ולחסל את השם, את האלוקים, כך אי אפשר להחריב נשמה. אין שום מתעלל בעולם שיכול לחסל ולהרוג ולגזול מכם את עומק האלוקות, האהבה, הביטחון עצמי, התמימות, השלימות, האמיתיות, השמחה שיש בכם. ודאי יכולים להזיק, יכולים להכניס מחשבות של דיכאון ורגשי אשמה ובושה. וזה פוגם איך אתם חושבים על עצמכם. אבל תדעו שהנקודה המהותית שלכם נשארת בשיא הקדושה, בשיא התרה, בשיא השלמות. אתם מלאים פוטנציאל אינסופי, אין שום מתעלל רחמון אל הצלן שיכול לגזול את זה מכם. האומן שעשה אתכם מסתכל על הכלי שלו ואומר, וואו, איזה כלי יפה, ואני רוצה שאתם תסתכלו בכל בוקר על הכלי, על הגוף שלכם, על האישיות שלכם, על המודעות שלכם, על ה-consciousness, על הפנימיות שלכם, על האישיות שלכם, על הראש ועל הגוף ועל המוח ועל הנפש. ותגידו גם, וואו, איזה כלי יפה, זה לא אגו. זה שכל הישר, זה אמונה תמימה. האומן שעשה אותך, שיצר אותך, לא טעה. אל תהיה מקטני אמנה, לא להאמין בעצמך, לא להאמין שהכלי הזה זה יקר מכל יקר, יפה מכל יפה, וזה שמתעלל עשה, אפילו אם הוא עשה את זה להרבה שנים, לא יכול לבטל את זה או להחריב את זה, כי זה חלק אלוקה ממעל. אני השם לא שניתי, ואתם בני יעקב לא חיליתם, אומר הנביא מלאכי.
אף אחד לא יכול להרוג את השם, ואף אחד לא יכול להרג אתכם, שאתם חלק אלוקה ממעל. הגוף קדוש והנשמה קדושה. ושתדעו תמיד, אתם לא אשמים. אלוקים לא כועס עליכם. אתם לא עשיתם כלום להיות ראוי להתעללות הזו. זה לא עונש על עוונותיכם. למה זה קרה? אני לא יודע. אני אף פעם לא יודע. מה שאני כן יודע, אתם הגיבורים שלנו. אתם תלמדו את הדור שלנו איך להשתקם. אנחנו צריכים אתכם הרבה יותר ממה שאתם צריכים אותנו. אני יודע שאתם צריכים אותנו, אבל אנחנו צריכים אתכם הרבה יותר. כי הדור שלנו מהרבה בחינות שבור. לפעמים אנחנו כל כך שבורים, שאפילו לא יודעים שאנחנו שבורים. ומי הם אלו בדורנו שילמדו אותנו, שיהיו לנו לעיניים, איך להיחלץ ולהתמודד עם כל השברים וכל הפצעים וכל הטראומות, כל השברים והתרועות בחיינו. מי ילמד אותנו להפוך את השברים האלה לתקיעה גדולה, עצומה ומהדהדת, והיה ביום ההוא ייתקע בשופר גדול, ובאוהו עובדים בארץ אשור והנידחים בארץ מצרים. אתם, אתם השורדים, אתם שלא מוכנים לקבל את חוויית הייאוש, את ההנחה שאין תקווה לחיים, אחרי המוות הנפשי שחיוויתם. אתם שלא מוכנים לקבל את המציאות המעוותת, שאתם צריכים להרגיש בושה ואשמה מדי יום ביומו. אתם אלו שמסרבים בתוקף לקבל את פסק הדין האומלל הזה, כמה מכוערים ומכוערות נפגעים ונפגעות אלו. אתם תלמדו אותנו, ואתם מלמדים אותנו, איך להפך את הטראומות שלנו לנקודות אור ולמודעות חדשה בחיינו ובחיי העם שלנו, ועל זה אנחנו אומרים לכם תודה רבה. אנחנו אוהבים אתכם, אנחנו מעריכים אתכם, אנחנו מאמינים בכם. בוא לסיום, אחיי ואחיותיי היקרים, בוא נזכר בסיפור הראשון על מנהיג הראשון בהיסטוריה שלנו. מה הסיפור הראשון שהתורה בוחרת בפרשיות של שבועות אלו? הסיפור הראשון שהתורה בחרה לספר לנו על מוישה רבנו. ויגדל מוישה ויצא אל אח ויר בסבלותם. מוישה רבנו רואה שמתעללים ביהודי עבד חף מפשע. ויפן קוי וחוי. וייר כי אין איש, וייך את המצרי ויתמנהו בחול. מה פירוש וייפן קוי וחוי וייר כי אין איש? הרי היו אנשים. הרי היו מוסרים שהלשינו לפרו על מה שמשה רבינו עשה. יש המון פירושים. פירוש אחד מהדהד במוחי בשבועות אלו. וייפן קוי וחוי וייר כי אין איש. ודאי היו ספקטטורס, ודאי היו צופים שהסתכלו. והיו אלו שמסתם אפילו הוציאו קול של הנחה, איך אומרים ביידיש, אקרכט, היידיש אקרכט, הנחה יהודית. אבל ויפן קוי וחוי וייר כי אין איש. מוישה רבינו רואה שבכל המצב הזה אין איש, אין מישהו שיגיד את האמת. אין איש שיעמוד איתן מול הרצח, מול המתעלל. אין איש שיעמוד להגן על הנפגעות, תמורות להגן על המתעללים. אין שפיות. אין איש שנושא דגל של האמת. מוישה צריך להחליט. האם אני גם אתנהג ככה? האם אני גם אצטרף למחול האומלל הזה? לא ולא. ויחס המצרי, ויתמנה במחול, הוא מציל את הנפגע ואת הנפגעת. זה הסיפור הראשון על מנהיגו הגדול של עם היהודי, זה שמסר את התורה לנו ולבנינו עד עולם. זוהי הדמות שאנחנו זקוקים כל כך אליה כהיום הזה. תודה רבה.